יש לו מעט משפחות שחוגגות את חג החנוכה, רחוק מהיקרים להם שנלחמים בעזה. אחד מהם הוא קדם, בנו של קצין במילואים בגדוד 450, שהצליח ככה לעלות בקשר ולהעביר לאבא שלו שנלחם בעזה, איזה ברכה של חג שמח. בוא נראה את הקטע. עוד קבל, יש פה דיווח ממש ממש חשוב, תהיה בהאזנה. וואי וואי, סיפור נהגת אותי. הוא מוצא חג שמח לכל גדוד 450 ומחכה לראות אתכם בבית. מקסים. כן, ואני רוצה להביא עוד זווית ככה של החיילים שלנו. הפעם צה"ל גרסת כוכב נולד, הייתי קוראת לזה, שלושה מילואימניקים שפשוט יושבים, שרים ומנגנים את השיר של זוהר ארגוב, צל עץ צמא. שווה שווה להרים את הווליום, חבר'ה, תנו להם רגע את הכבוד. מוכשרים מאוד, ואני רוצה לסיים בסיפור מאוד מרגש. רק הפיך יש הג'אייה, כן. סיפור ככה מקסים שהגיע אלינו מצרפת. בית ספר בצרפת שהמורה שם היא דודה של חייל שנלחם כרגע בעזה, אור בן שבו. הוא בעצמו יהודי מצרפת שעשה עלייה כחייל בודד, וכרגע נמצא בעזה. הם כל בוקר פותחים את הבוקר בתהילים להצלחת החיילים. וואו. והם רצו ככה לעודד את המורה, והקליטו ללוחם שיר מאוד מרגש. בוא נשמע. אני רק אגיד שבאמת הסרטון הזה הצליח להגיע אליו ממש היום, והוא מאוד התרגש, הלך להם ככה בצרפתית שהוא מודה להם, ועם ישראל חי. הוא מרגש. חממה מולידה רגעים פשוט יפים, תודה מורן.